מה קורה אנשים? כאן ארמיסים. פעם אנחנו הולכים להגיב לסרטון תרחיש הקרב מגע של לגיון הזרים הצרפתי. דווי. יאללה, דווי. אנחנו יכולים לראות קודם כל שיש עליהם מיגון קרב מגע. זה הדבר הכי חשוב שיכול להיות בהתקלות. אם אתם רואים מרחוק, יש להם את הכסדה, יש להם מגני רגליים, יש להם גם את ה... מגני ידיים פה. שימו לב שמתחילים את התרחיש כשהם צריכים לבצע כל מיני תרגילים גופניים. פה הם מבצעים הליכת ברווז, אחר כך הם גם יבצעו סחילות, וזה בשביל להטיש אותם ככה שהם יוכלו לבצע את התרגילים כשהם עברו לחימה, כשהם עברו כבר משהו לפני. בדרך כלל כשאתם נלחמים, אז זה לא שאתם תהיו כל הזמן רעננים ואתם תהיו מוכנים ישר להגיב ב-100% שלכם. אתם בדרך כלל תעברו כמה ימים של לחימה, מאוד עייפים, יהיה לכם מאוד קשה, ולכן מדמים את המצב הכי קרוב שיכול להיות ללחימה, שזה פשוט לעייף אתכם, להיות עם דופק גבוה, במצב לא נוח, ואז מתרגלים איתכם את ההתקלות. כן, אז אנחנו רואים אותם אפילו סוחבים פה סלעים ורצים, והנה כבר הבן אדם הראשון מתחיל את ההתקפות, מכות הידיים שלו ומכות הרגליים על הבן אדם השני, אפילו נותן פה כמה דקירות סכין שאני לא יודע למה זה כל כך נחוץ. ועוד פעם אני מזכיר לכם, למה זה נראה כל כך חלבי? אני יודע שאתם כזה, מה זה, זה חייל חלש, חייל מאפן, למה הוא נותן כאלה מכות חלשות? בואו נראה את זה שוב. כן, זה לא נראה חזק, כי אמרתי לכם, הם כבר עשו את התרגילים הגופניים, את השכיבות צמיחה וכל זה, ואת השחילות לפני שהם התחילו לתרגל. זה גם עושים בצבא שלנו, דרך אגב. זה נראה ממש דומה למה שאני עשית. כן, נראה מסלול לא קל במיוחד, ציוד לחימה מלא, לעלות את זה במדרגות. הנה, ועכשיו אנחנו בעצם מתחילים את ה... התנהלות מטווח קצר שלנו. בום, פתאום קופץ עליהם בן אדם, ישר מתחיל להתקיל אותם, מתחיל להגרף אותם. זה בעצם הכי מסוכן, כשנכנסים לתוך מבנה וחשוך ולא נוח, והזיעה נכנסת לעיניים, אז זה המצב שבו אתם הכי פגיעים, שבו יכולים להפתיע אתכם הכי מהר, כי בעצם קופצים עליכם מטווח קרוב, אז אתם לא רואים את זה מגיע. הנה פה החייל הזה הצליח להכניע את הבן אדם הזה. דרך אגב, בהתקלות שעושים, אז יודעים את זה שהבן אדם הוא, זאת אומרת, הוא אחרי מאמץ גדול מאוד, עם דופק גבוה מאוד, אז זה שמתקיל את הבן אדם, הוא יודע שהוא לא עכשיו ילך עליו 100%, אחרת הוא יקטול אותו. אז מה שעושים זה שאם הבן אדם שמותקל מגיב בצורה מספיק טובה, שמניחה את הדעת, עם, מבחינת אגרסיביות וטכניקה, אז נותנים לו, או סוג של, נותנים לו מקלים עליו קצת בשביל שכן יצליח להכניע את הבן אדם ולנצח פה. הנה, נראה לי הם כמעט סיימו את התרגיל, אם אני לא, אם אני לא טועה. כן, עוד מעט. עכשיו הם מחזיקים אקדח. נראה לי הוא היה יכול לדפוק לו כדור אחד. נראה לי הוא היה מספיק. אתם רואים? אני ראיתי פה רגע שהוא יכול לדפוק לו את הכדור. הנה. אבל בסדר, נגיד הוא לא פגע בו. דרך אגב, זה מצב מאוד בעייתי. ואומרים אפילו בצבא שאם נגיד... אתם בצמד ומתקילים את חבר שלך, רגע בוא אני אגיע לזווית קצת יותר טובה. הנה, זה נגיד קלאסי. זה נגיד אומרים, אם מתקילים את החבר שלך ואתה יכול לראות בבן אדם, אתה יכול לראות במחבל, להציל את חבר שלך. אז אומרים, אל תעשה את זה. למה? כי אתה מסכן את חבר שלך. תראה איפה חבר שלך נמצא. חבר שלך נמצא בדיוק מאחורי הבן אדם שאתה יורה בו. זאת אומרת, שאם אתה תראה בבן אדם הזה, במחבל, הכדור יכול לחדור דרכו ולהיכנס בחבר שלך. אז מה שאומרים, תבוא אליו במכות נשק. הנה, אז הוא לא יורה בו, הוא עוזר לו מטווח קרוב, אבל הבן אדם המחבל הזה ממש אגרסיבי, כל כך חזק, שאפילו שניים לא יכולים עליו.
תראו אותו. שניים אפילו לא יכולים עליו. הוא מתמודד כמו גבר. איזה שור. וואו. דרך אגב, האגרופים האלה... רגע, אני אראה לכם. נכון, האגרופים? נראה כמו זה אגרוף ארס קוראים לזה, אגרופי ארס. אתם רואים? הוא כזה מביא את היד שלו מרחוק. רגע, אם אני אצליח להראות לכם. הנה. זה מדבר... זה מסלואו מושן. הנה, אתם רואים? הוא מביא את האגרוף שלו במעגל, ממש במעגל מרחוק. זה קורה כשהבן אדם עייף. אם אתם יכולים לראות אותו נותן אגרופים כאלה כמו של ארס, כאילו בא לתת לכם כפת אגרוף, הנה בום, אתם רואים מרחוק, זה היה במעגל. אז ניכר עליו שהוא עייף, אז הגוף מפצה על העייפות באגרופים שהם יותר קלים לביצוע. טוב, אז נגיד הם ניצחו אותו, נקווה שהם ניצחו אותו. הנה, הם ממשיכים את ההתקלות שלהם. אופה, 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 עכשיו זה שתיים, שתיים, שתיים על שתיים, עכשיו זה פר. או. אגרסיביות, אגרסיביות חשובה פה, אפילו נפלה לו הכסדה. טוב, פה זה נגמר חברים, זה פחות או יותר. ליגיון הזרים הצרפתי. כן, אני רק אחכה שזה ייגמר, ייגמר, כי אני לא יודע מה יש פה. כן, זה נגמר בטוח 100%, הם מורידים את המיגון. דרך אגב, מיגון זה הכי חשוב, חבר'ה. בטיחות זה דבר מעל הכל. אז אני מקווה שנהנתם, ותסמנו אם אהבתם, ונתראה בפעם הבאה.